משפחות פרנק ולוינסון. שהיינו פה החלוצים של שתי המשפחות שלנו, וברוך השם הצליחו להגיע בהתקרבות יחידים אחד למדינה שלנו. מאיפה? לפי המבטא, אתה יודע. מאיראן. שם יחד לפניי. נועה נולדה בפרשת פנחס, ושקדנו על בחירת השם, ומוזכר שם בן אדם בשם צלפחד, ונולדו לו הרבה בנות, 5 בנות, וביניהם הבת נועה. זה מצא חן בינינו, ולרבות הימים, ב-2008, נולדה לנו שמות המובחרים ביותר בין ילידי 2008, נועה ואיתי. אז אנחנו הקדמנו קצת את המאוחר, הורים של איתי שיתפו פעולה, ונולד הזוג הזה. הם נפגשו, ואנחנו גרנו בזיכרון יעקב. התרחקנו מהחברה המאוד שנות הגלות. והזמנו את המשפחה של איתי, ועשינו טקס אירוסין בזיכרון יעקב. ולפני 25 שנה, אחות שלי התחתנה בירושלים עם בחור כורדי. קוראים לו אהוד, אדיקה. ואז אחרי 24 שנה הגיעה הבת שלי עם איתי, ובזיכרון היינו שאנחנו עכשיו מתחברים עם משפחה עיראקית. אז אני כבר מנוסה, כבר 25 שנה רץ בדרך, אומנם זה לא... הם קרובים, ואיתי זכה לפגוש את הגיש שלי, אהוד, ואנחנו עושים מיזוג גלויות, ומאוד חשוב לנו, וכן הלאה. שתי מילים על נועה בעיקר, וההערה הבאה מתייחסת בעיקר לנועה. אני חוקר את איתי בעניין, לא קיבלתי בינתיים תשובה חד משמעית בעניין. נועה עברה למדינת תל אביב. ומי שלא יודע זה אזור חילק 03, ויש כל מיני כללים, יש גבול אחד כביש גאה, והולכים במזרח מכביש גאה ומתמקמים במקום הזה. ואיתי הסכים להתאחד איתה שם באזור הזה. אני לפעמים חוקר אותו וקצת את נועה, מה כל המשמעות האידיאולוגית התל אביבית נכון לעכשיו. אני רוצה להודיע שאני מיניתי את עצמי לבד לקדם ענייני אזור חילוק 04. אומנם לא השתתפתי בצורה פעילה באירוע שעשינו